האמת כשתתגלה אתה תראה בתוך הסיבות נמצא הקדוש ברוך הוא.
היית על ידי אוויר, אולי לך אוויר היית נחנק. מי יכול לתת לך אוויר שיציל אותך? הקדוש ברוך הוא נמצא בתוך האוויר, והוא לא מראה את עצמו. הוא מראה כאילו האוויר מציל אותך, וזה לא נכון, זה שקר. הרי אתה מודה ואומר, אין עוד מלבדו, אין מישהו אחר חוץ מהקדוש ברוך הוא. אז מי זה אוויר? תגיד מישהו אחר אז אתה כופר. ולבדל זה הקדוש ברוך הוא, וזה הענווה שלו. בא מתוך הסיבה, הוא לא מראה לך את עצמו. מראה לך את הסיבה, לא מראה לך את עצמו. בא דרכך אוכל, לא מראה לך את עצמו. אז תגיד לי כן, וזה לא ככה. כולם מקשיבים, כולם מבינים. הנה רבי עקיבא. רבי עקיבא כתוב סרקו את בשרו במסרקות של ברזל. מי זה סרק אותו? והקדוש ברוך הוא עצמו, שהוא בא באצטלה של גוי, ובא במיתות באצטלה של אכזריות. תראו השתבח שמולן. למה הוא עשה כך? מי זה מדבר? למה הוא עשה כך? לבוא באצטלה של גוי, לבוא באצטלה במיתות ואכזריות, לשרוף את בשרו. אומר הרב השם טוב שכן, רבי עקיבא היה גלגול של זמרי בן סלו, וזמרי בן סלו הוא נהנה מהבשר של אותה אישה, אותה גויה, והנאה הזו אין מי שיוריד לו אותה, רק הקדוש ברוך הוא בעצמו. בא באצטלה של גוי, בא באצטלה של אכזריות, זה מה שאמרה לו בת קול. רבי עקיבא אמרה, אשריך רבי עקיבא, יצא נשמתך באחד. מה זה אחד? מה שאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד. הוא הגיע לדרגה שהשם אחד, הוא רואה שזה הקדוש ברוך הוא. לכן אמר לו, הגעת לדרגה של אחד, ולכן היה צוחק. זה הקדוש ברוך הוא, למה ליצחק? כמו שאומר דוד המלך, גם כילך לחצר מוות. הלא, לא יראה לך, למה? למה? כי אתה יהודי. אתה איתי יורד לקצר מוות. אז למה אני אדאג, למה אני נשמח? הבנתם או לא? לכן אפילו בקצר מוות הקדוש ברוך הוא יכול לעשות מזה דברים טובים, דברים קדושים, דברים טובים ששכנה ביניכם, שמחה ביניכם, ואהבה ביניכם, ורחבה ביניכם. מי שברך אבותיו אברהם יצחק ויעקב יברך ישראל מאיר בן חנה. הוא ואשתו בכל אשר לו, ברכת יען מה יברך יתך.